שלום לכולם, אני אלי וזה אלעד, תגיד שלום. שלום. אנחנו מחברת מיינקראפטר. היום אנחנו נלמד אתכם איך לשרוד בלילה הראשון במיינקראפט. מיינקראפט אונליין. אוקיי, רק שתדעו אלעד, אני לא הכי טוב במיינקראפט, יאלי הכי טוב, אנחנו מחברת מיינקראפטר. למה אמרתי את זה? כי יאלי אמר את זה שוב. רגע, רק אני שכתוב שם משהו עם יוטיוב, the pull of notch. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים עכשיו הוא למתחילים, או אלה שרוצים לצאת גברים שהם לא בפיספול, איך שאומרים את זה, וחושבים שהם גברים. כן. אנחנו בפיספול שזה בלי זומבים, אז רק שתדעו, אוקיי? תודה. אבל אמרתי שמי שלא בפיספול. חננה. סליחה. תתעלמו מהכתוביות האלה. כן, סתם הם... כן, זה מאוד אוקיי, נורא. אז קודם כל בואו תראו. זאתי התיבה שלכם. תיבה. ופה אלה הדברים שאתם משתמשים בהם. תיבה. זה הבגדים שלכם שמגינים עליכם. תיבה. פה זה הקראפטינג שלכם שאתם יוצרים דברים. יצירה. אוזניות. מה יש לך? טוב, אז יש לי קופלה. הדבר שהכי חיוני במיינקראפט זה עצים. זה הדבר שהכי חיוני להישרדות. מיינקראפט. כרגע אני לא רואה עצים, אז אני אחזור אליכם כשנמצא. אוקיי, חזרנו. מיינקראפט. סתם. מצאנו פה עצים. מלא. תראו, מה שאתם צריכים פה לעשות זה לשבור פה את העצים ככה על הכפתור השמאלי, וקיבלתם דבר כזה. אתם צריכים להשיג 35 כאלה, אז אני אחזור אליכם כשאני אשיג מספיק. אוקיי, חזרנו. כמו שאתם רואים, יש לי פה 35 עצים. אני מצאתי פה ג'ונגל, שלדעתי זה מקום טוב לבנות פה מערה, כי גם יש בו המון עצים לאחר כך. שנייה, יש לי משהו להודיע. מיינקראפט. אוקיי, הוא נשאר סתום, אין מה לדאוג. סליחה. מיינקראפט. אוקיי, אני לא אגיד מיינקראפט יותר. עכשיו אתה תגיד תיבה, נכון? לא. אני אגיד שניצל. דפוק. אז עכשיו אתם צריכים לבנות מערה. תמצאו אחלה מקום. שנייה, עשיתי כאן טעות. טעות גדולה היה לי. בוגד. סתום. אוקיי, אתה לא נשמע טוב. אתה לא נשמע טוב. אז תחזיק את זה. אתם לוקחים פה את העץ ושמים אותו בלבנה אחת בקראפט. שנייה, היה לי. שנייה, חכו רגע. אני שם את זה ככה עליו. שאני לא... שנייה. די. אוקיי, לא משנה. אוקיי. אז אתם שמים את זה פה, ויש לכם 4 wood planks. אתם שמים אותם פה, ויש לכם קראפטינג טייבל. קראפטינג טייבל. אתם לוקחים אותו ומניחים פה. אז כדי שיהיה לכם יותר נוח, אז... רגע, הודעה יותר חשובה, ולא, זה לא המיינקראפט וכל אלה. אתם לא יוצאים קולים אם אתם לא שמים את זה שם, את הקראפטינג טייבל. לא משנה. אחרי זה מכניסים אותו. כן, לא משנה, אתם לא יוצאים פושעים או משהו. אתם לא חייבים לשים אותו שם, אתם יכולים לשים אותו מצידי על איפה שאתם רוצים. אוקיי? מיינקראפט. אז קיצר, אתם שמים פה 4 עצים, אתם לוקחים את הכל. יואו, 4 עצים! אז אתם שמים פה 2 כאלה, ויוצא לכם מקל. אתם שמים את זה פה. עכשיו, תשימו 3, ויוצא לכם מקוש. תשימו עוד אחד באמצע. עכשיו שימו לב, מקוש ועת חפירה. עכשיו אתם צריכים להתחיל לחפור. רק שתדעו, העת חפירה הוא בשביל האדמה, המקוש הוא בשביל האבן. ואני אחזור אליכם כשתהיה לי מערה. אוקיי, שלום, חזרתי. עשיתי מיינקראפט. משהו כזה מגניב. מרווח. אז זה חשוב פה. יאלי משתמש
נקודות. אוקיי, אז כדי שלא ייכנסו אליכם זומבי, מה שלא יקרה אצלי, אתם צריכים לבנות לעצמכם דלת. בונים את זה. סתום! יש לנו מזל כי בעוד איזה 10 דקות הוא הולך. אז דלת. יש לכם פה דלת. אז אתם לוקחים אותה ופשוט שמים פה. מה המצב? קרה אותי מצחוק. אוקיי, עכשיו תכניסו פנימה את הקרפטינג טייבל. עכשיו, רק שתדעו, זומבים נוצרים מחשיכה. לי יש מזל כי אני בפיספול. אבל, סליחה, אתם צריכים ליצור תנור כדי שיהיה לכם תנור, ותכינו, נו, איך קוראים לזה? פחם. בדיוק, נכון. פחם. אז פחם, זה חם, זה חם. אז אתם צריכים לחמם את זה עם משהו שבוער, כמו עץ. אז אני לוקח מחמם עץ בעץ. זה בינתיים מאיר לי את המקום. אתם צוחקים עליי. איך? לחמם עץ בעץ. כמו שאני עושים דורה. צריך להיזהר פה. עוד מעט יתחיל להחשיך. הנה, אתם רואים, יש לי פה כבר פחם אחד. 2. תספיק להתחמם, לא. הנה. מיינקראפט. אוקיי, אוקיי, אני אספיק. בשביל ליצור את הזה, אתם צריכים לשים פה ואחד מעל. יש לכם טורצ'ים שהם לפידים שמאירים את המקום. שנייה. טעות שלי, אמרתי יספיק. אני אומר, אני אפסיק, לא יספיק, יפסיק. אוקיי, עכשיו אתם פשוט תולים את זה איפשהו, שיעשה לכם אור בבית. ככה. עשיתי את המערה קצת גדולה, אז טיפונת בעיה. חכה רגע, יאלי, חכה רגע. עכשיו יש לילה ואמורים להיות זומבים. שנייה, חכה רגע, יאלי. אוקיי. אז אם אתם לא רוצים שתמותו ותאבדו את הדברים שלכם, אז אתם צריכים... רגע, הערה בצד. הדברים שלכם זה כן, זה כולל את המערה ואת כל השאר הדברים. אם אתם לא רוצים לאבד את הכל כשתמותו, אם תמותו, אז אתם צריכים לבנות תיבה. ותיבה בונים ככה. אני ממליץ לבנות 2 תיבות, כי אז אם אתה שם תיבה אחת ועוד אחת, זה עושה תיבה אחת ענקית. יואו! עכשיו פשוט מכניסים לפה את הדברים. כמעט שכחתי. אתם יכולים ליצור לעצמכם כל מיני כלים כדי שיהיה יותר נוח לשרוד. אני אצור לי פה כל מיני כלים. נגיד... תסביר להם שאתה צריך מקל. אני צריך בשביל זה מקל. אבל קודם אני צריך עוד ווד פלנקס. אז קיצר שמים את זה פה. כמו שעשינו כבר, יש את המקוש. יש את החפירה. יש גרזן שאפשר לעשות יותר מהר עצים. מה עוד יש? יש חרב. יש חרב. רגע, בניגוד לכל שאר, ככה מכנינים חרב, לא 2 מקלות. כל אחד. וזה משהו שאתם יוצרים איתו חווה, אבל זה כבר בשלב יותר מתקדם, נלמד אתכם אחר כך. זה דבר כזה. ותקשיבו רגע. אם אתם עושים את זה פעם ראשונה, זה ישלים לכם משימות. אל תבעלו כשיעשה לכם, השלמתם משימה. ואז כתוב לכם בזה שחוצר. עכשיו בואו נלך לבנות חווה. דבר מטומטם. אם אתם מקבלים מזה התקף לב, לא על אחריותנו. אוקיי, זה כאילו הלילה הראשון. אז להתראות.